פסיכולוג חיים עמית מגדיר 2 סוגי הורות, וכולנו איפשהו על הרצף בין 2 הסוגים האלה. לא להיבהל, זה סוגים שהקצוות הם קיצוניים מאוד, כולנו על הרצף איפשהו. צד אחד זה הורה נבוט, וצד אחד זה הורה סמרטוט. אני מאוד אוהבת את הדימויים האלה, כי אני מרגישה שהם מאוד מאוד מספרים ברגע מה סוג ההורה הזה, ואנחנו יכולים למקם את עצמנו שם. הורה סמרטוט זה הורה שמוותר מאוד מאוד בקלות על הדרישות שלו, על הציפיות שלו, נענה לכל בקשה של הילדים שלו, מאוד מאוד רך איתה, מאוד מכיל, לא עומד על שלו כל כך, נמצא הרבה בשביל הילדים. ובסופו של דבר התחושה שלו כנראה תהיה שעולים עליו, שדורכים עליו, שהוא לא כל כך משמעותי בחיים של הילדים שלו. והצד השני זה הורה נבוט. זה הורה שמשתמש בהמון המון המון כוח, גם אם לא פיזי, אבל איומי, ומשתמש בכוח ההורי שיש לו, כדמות היותר חזקה, יותר גדולה, עם יותר סמכות, עם יותר משאבים, כדי לדרוש וכדי לנהל את הילדים שלו. אז כולנו נמצאים איפשהו על הציר הזה, בין נבוט לסמרטוט, ואני גם רוצה להגיד שכולנו במצבים מסוימים מתנהגים יותר ככה, ובנושאים אחרים מתנהגים יותר ככה. ולמה אני מביאה לכם את זה? קודם כל, כי ביום רביעי בערב אני עורכת הרצאה חינמית על גבולות לילדים בגיל הרך, וההגדרות האלה מאוד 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 רלוונטיות לכל מה שקשור לגבולות, כי בדרך כלל אנחנו נמצא את עצמנו כשאנחנו שמים גבול, או שכבר אין לנו כוח להתעקש עליו, אז אנחנו הופכים להיות הסמרטוט, או שאנחנו נמאס לנו שמצפצפים עלינו כל הזמן, אז אנחנו משתמשים בהמון המון כוח, גם אם לא פרופורציונלי או לא תואם לסיטואציה הזאת, אבל אנחנו כל כך עומדים על שלנו שאנחנו הופכים להיות ההורה הנבוט. ואני רוצה להציע לכם איך להיות באיזון, איך להיות באמצע, איך אין לנו צורך לא בזה ולא בזה, והדבר היחיד שאנחנו צריכים לטובת האיזון הזה, זה פשוט להיות קשובים מאוד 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 פנימה לעצמנו, ולהתמלא בביטחון ההורי שלנו, בעצמנו. לא מסובך בכלל, ואני מרגישה שהרבה פעמים עצם התודעה, קודם כל של 2 המושגים האלה, וההבנה איך אני יכולה למצוא את האיזון שלי, רק לדעת את זה, כבר משנה את פני הדברים. אני כבר ניגשת אחרת לילדים שלי, אני מגיבה אליהם אחרת, יש לי בראש את המושגים האלה, אני יודעת שאני לא רוצה להיות לא פה ולא שם, אני מנסה למצוא את האמצע. אז אני מזמינה אתכם בהמון המון אהבה להירשם להרצאה הזאת. יהיה מעניין, תקבלו המון המון כלים, ואם יש לך שאלה ספציפית בנושא גבולות, אתגר מסוים שאת מרגישה שאת מתמודדת איתו שוב ושוב ושוב, והיית רוצה לקבל מענה תוך כדי ההרצאה, אני ממש אשמח שתכתבי לי בפרטי את השאלה שלך או את הסיפור שלך, ואני ממש אשתדל לשים לב. מחכה לכם, תבואו, שיהיה המשך יום טוב.